ראש קורא לך. מה, הוא משאין את החמש מעט? איך תעשה גול? איך תעשה גול? מה, אתה עכשיו עושה לי את ראיון? כן, אני כבר למדתי אותך. מתי אתה שם לנו גול? עכשיו. יאיר, יפתח את הגול! טוב, עידן! איך אתם השאר? גול, איך אתם השאר, יוני, יש לו שמש! אני אבטח, יאיר! יפתח לנו גול, אילן! איך אתה מה הוא עשה לי עכשיו? מבטיח, כי הם! עשה לו שלא! יוציא אותי, יאיר, אני מפחד להוציא את עידן!